רוצים לדעת איך עוברים את המזימות של וויק 3 בדדפול ממש ממש עכשיו? ירשמו כמנויים לערוץ עם פעמון ותנו בלייק כי אתם גברים. 5, 4, 3, 2, 1, נרשמתם? מצוין, אוהב אתכם חבר'ה, לא לשכוח לשתף את הסרטון, אני הולך בסרטון שלנו להסביר לכם איך עוברים את המשימות של וויק 3 של דדפול, משימות ממש ממש פשוטות, אז תעקבו אחריי והצטרפו אליי לסרטון, לא לשכוח קוד בחנות MTI, לא לשכוח לעקוב אחריי גם באינסטגרם וגם בדיסקורד שיהיה לכם כאן בתיאור, ואני רוצה לתת שתי מתנות לשתי הרשומים חדשים שנמצאים פה, כל אחד מהם הולך לקבל מני סקין של נאו ורסה ואני אפרסם את זה גם באינסטגרם שלי, אז לא לשכוח לעקוב, ואם אהבתם את הצבע בשיער תרשמו לי בתגובות, אוהב אתכם. אוקיי חברים, אז שלום וברוך הבא לכולם לסרטון הנוסף על המשימות של הסקין הסודי דדפול. אני רוצה להזכיר לכולם שמשימות זה רק לבעלי באטל פאס בלבד, אז כמו שאתם רואים כבר דדפול יצא מהשירותים וכרגע אנחנו נכנסים ויש לנו את וויק 3, אז המשימה הראשונה של וויק 3 Find Deadpool Toilet Plunger. מה זה פלנגר? מה זה דדפול טואלט? אני אסביר לכם עכשיו, זה אתם צריכים עכשיו לצאת החוצה וכמובן ללכת לחדר אג'נטס. אחרי שאתם הולכים לחדר, אתם צריכים ללכת אחד למטה, ללכת פה לבחורה, ואתם תמצאו פשוט את הפומפה, אני כבר לקחתי אותה, איפה שבדיוק נמצאת המפה הכחולה מצד ימין, איפה שהנשק מצביע ליד המנורה הצהובה, שם הולך להיות הפומפה הראשונה, זה בעצם משימה מספר 1, ממש פשוט, ממש קל, לוקחים, חוזרים עוד פעם לחדר של דדפול, כמובן נכנסים לקומפיוטר, משימה מספר 2, דיסטרוי טואלטס. מה זה טואלטס? מה זה דיסטרוי? זה פשוט להרוס מבנים של שירותים. עכשיו אנחנו נלך החוצה, נתחיל משחק רגיל. אז מקומות שאפשר בעצם להשמיד בהם, מקומות שיש בהם שירותים, זה או סולטי ספרינגס או פלזן פארק, אנחנו נלך לפלזן פארק, אז הצטרפו אליי. אוקיי חברים, מה שאתם רואים אני נוחת בסולטי. מקום שיש בו גם מבנים של שירותים שאפשר להרוס. אני הולך למטה, כבר מבנה אחד הרסתי ופשוט ביותר פשוט הורס את זה. זה השני, נשאר לי עוד אחד בעצם ואני סיימתי את המשימות. זה ממש פשוט, פשוט ללכת או לסולטי או לפלזנט וזהו, להרוס את המבנה של השירותים. שלנו פה עוד מבנה אחד וזה בעצם המבנה השלישי של השירותים שהצלחנו, הצלחתי בשנייה האחרונה פשוט לקחת אותו, זה מטורף. ויאללה בואו נחזור ללובי. אוקיי חברים, כמו שאתם אומרים, חזרנו ללובי ומה שקיבלנו זה בעצם את הספרי היפה הזה וכמובן השלמנו את וויק מספר 3. לא לשכוח, אם אתם פה וחדשים תפרגנו בלייק, עזרתי לכם המון, לא לשכוח להירשם כמנוי עם פעמון לתת בלייק ו-MTI בשופ, אוהב אתכם כולם. אוקיי חברים, אז אני ממש ממש רוצה להודות לעורך הסרטון המוכשר בראוניזון, קישור לערוץ שלו יהיה כאן בתיאור של הסרטון, אתם מוזמנים להירשם עליו, יש לו תוכן ממש ממש שווה ואיכותי, אז רוצו להירשם.